יאללה חבר'ה, בוקר טוב. מיכה, תעשה בוקר טוב, מיכה. בוקר טוב. איפה? על הטרום? יוצאים לדרך, חבר'ה, יוצאים לדרך. החלפתי בולמים, שמתי הרחבות מקדימה. הלו, הלו, מיכה. אחלה בוקר. כל המצלמה בוץ ועיני, אפילו מראה לראות. תבינו, אני הלילוב שני. חבר'ה, לטרון, הולכים לראות קצת מטוסים. ככה האקלים מתחיל להיראות.
וואלה מיכה 83 נסעתי אחריך 83 הבחור משוגע, חבר'ה, הבחור משוגע, אני אומר לכם. פלסטיקה באקס, זה מסתירה טוב מכל המים בחרה. פה הכל פתוח, לא בא לי כל כך להתלכלך. מיכה, נראה לי ימינה, מיכה. לא נוסעים בחקלאות ולא נעליים, חבר'ה. גם אתם קודו כמו, אז עוד עיכוב של כמה קילומטרים, אבל זה חלק מהטיוט. אם אני לא טועה, כן, M50 צריח, טנק שרמן, טנק אמריקאי, שרמן, טנק ישן מאוד. ופה אנחנו מתחילים לראות, חבר'ה, אנחנו נראה פה הרבה משוריינים, הרבה דברים כאלה, דברי מלחמה, בוא נגיד ככה. קיצור, מקום מדהים. במקום. כן, כן. במקום. שבויה, שבויה. זה איזשהו נבלה עבר פה, אתם רואים? למה? חיית דחילק, למה? הנה עוד משוריין. בוץ, יש בוץ, יש, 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 רק התחלנו, יש קצת. טוב. מעל 100 מעל 100 קילומטר, 120 בסביבות האלה. מה אתם בבואו? כן. איך התאוצה ותאוצה מחדש? אתם הייתם שם באזור הזה? אנחנו עכשיו נכנסנו ואתה אומר רגע להגיד בוקר טוב ככה. אנחנו עדיין בשלב הזה. אתה יודע, אתה סתם, אחד לקחו. כן, היה שתיים, אחד לקחו. יאללה, בוא נמצא למיכה, נמצא מטוס, נמצא הכל, אח שלי. Thank you.
בוא נלך לכניסה. מתחיל להרגיש את עצמה, מתחילים קצת זריקות. הולכים למטוס לשתות קפה, אחר כך נמשיך בכל מיני, יש פה, לא חסר פה באמת משוריינים בכל מה, כל מה שאתם רוצים. תגיד לי, אחינו, אולי אתה יודע איפה המטוס נמצא? הורידו אותו. אבל היה שתיים. אחד. היה שתיים, נכון? הורידו אותו, כי יוטיוברים קפצו, עשו סלטות עליו. מה זה? הרפו אותו והעבירו אותו. אבל היה בו שתיים, לא אחד. לא, אחד היה פה. היה 4-3 בקביש אחד, אבל פה זה היה גדול הזה. איזה בסה, באנו בשביל המטוס. יש לך זחלמים, ירוד את זה. יש עוד חוץ מזחל? זה פה, זה עכשיו שם, אותו ויש לנו זחלם. אה, זהו? יאללה, אחלה יום אח שלי. ביי. טוב, M50 שרמן, צריח, טנק ישן. אני לא זוכר איזה שנה הטנק, אבל ישן תיכו. ישן תיכו, חבר'ה. ישן, ישן, ישן. שנות, לא יודע איזה שנות, אבל זה ישן הדבר הזה. טוב, יאללה. אתם רואים את הכלים? קצת התלכלכו. אנחנו הפסקה ונמשיך הלאה.